שליטה. ברוכים הבאים לכל הדיינים, לכל התרונות הרבניות והתרונים הרבנים. אני שוב מתנצל שזו פעם שנייה שאתם נאלצים להקשיב לי, אבל בעזרת השם יתברך אני מקווה שאולי נוכל להגיע למסקנה חשובה בסוף הדברים. אחד התחומים המרתקים ביותר שיש לנו בתורת המשפט זה ההתנגשות שיש בין המושג משפט וחוק לבין המושג של צדק ומוסר. באופן כללי יש הרבה גישות, אבל שתי הגישות המרכזיות שיש לנו היום בעולם המשפט הכללי זו הגישה האריסטוטלית, מה שנקראת הגישה הטבעית, והגישה הפוזיטיביסטית. עכשיו, מה ההבדל ביניהם? הגישה האריסטוטלית טוענת שהחוק הוא הכרח אנושי, חייב להיות מבנה חוקי, והמבנה הזה גם כן צריך להיות מבנה צודק, והחוק והצדק חייבים להיות משהו שהוא אוניברסלי לכל בני אדם. עכשיו, המחוקק שואף להגיע לאותו חוק ומוסר אוניברסלי, אבל במקרה שהוא טועה, אז הרי שהחוק הטבעי דוחה את מה שהמחוקק קבע, וצריכים ללכת לפי החוק הטבעי. מי קובע את החוק הטבעי? זו אחת מהשאלות הקשות ביותר. זה הציבור הכללי, זה הציבור הנאור, זה אנשים שנמצאים במקומות כאלה או אחרים. הגישה הפוזיטיביסטית בכלל טוענת שאין דבר כזה. חוק בכלל לא אמור להגיע למושג של מוסר וצדק אנושי. החוק הוא פשוט מערכת כללים שחברה הנהיגה, והוא בכלל לא אמור לבוא ולהיות צודק. החברה הנהיגה חוקים וכללים, ויש סנקציות למי שעובר על החוקים. עכשיו, הדברים האלה גורמים להתנגשות מאוד מאוד גדולה, ולדיונים פילוסופיים מאוד עמוקים מה עושים בעולם המשפט הכללי. הרבה פעמים יכולים לבוא ולשמוע, אני לא מבין למה אני בכלל צריך ללכת להתדיין בבית משפט, וכי השופט לא ידע שאני צודק? ודאי שאני צודק. אחד המושגים שיש לנו בעולם המשפט הוא אין מושג כזה צדק, יש מושג צדק משפטי. והצדק המשפטי הוא לא צדק כפי שאנחנו מגדירים אותו. ואני אתן כמה דוגמאות, אבל לפני כן, סעיף 6 לחוק יסוד השפיטה, מה שנקרא בעבר חוק השופטים של תשי"ג 1953, עוסק בהצהרת האמונים של השופט. אני רוצה לקרוא לכם את לשון החוק. מי שנתמנה שופט יצהיר הצהרת אמונים לפני נשיא המדינה, ואלה דברי ההצהרה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, ולשפוט משפט צדק, לא להטות משפט ולא להכיר פנים. מה זה משפט צדק? שעליו השופט מתחייב בפני נשיא המדינה. מי קובע את המושג הזה של הצדק? כשאנחנו מסתכלים בעולם המשפט, עולם המשפט, הצדק המשפטי מחולק למעשה לשני חלקים. הוא מחולק לצדק דיוני ולצדק מהותי. הצדק הדיוני מתמקד בעיקר בהליך שנעשה בבית המשפט. האם ההליך היה כראוי? האם סדרי הדין היו כמו שצריך? האם כל אחד מהמתדיינים קיבל את האפשרות להציג את הטענות שלו? האם היה ניגוד עניינים או לא אצל השופט? זה הצדק הדיוני. דבר שני שנבדק הוא הצדק המהותי. האם התוצאה תואמת את החוק? האם התוצאה היא צודקת? ועוד פעם, צודקת זה בראי החוק. במאמר מוסגר צריך להעיר שבחוק הבוררות, בכלל כאשר באים לביטול פסק בורר, כמו שכתוב בסעיף 24 לחוק שם, לא מסתכלים בכלל על הצדק המהותי. זה לא מעניין את בית המשפט. בית המשפט מתמקד רק בצדק הדיוני. האם ההליך נעשה כמו שצריך? עכשיו, אם אנחנו נראה שהמונחים הללו של צדק משפטי, אני רוצה להביא שתי דוגמאות שבו אנחנו נראה איפה יש לנו תנגושת בין הצדק הכללי לבין הצדק המשפטי. דוגמה אחת. בחוק האמריקאי יש דוקטרינה שנקראת דוקטרינת פרי העץ המורעל. מה הדוקטרינה הזו אומרת? אם ראיה הושגה תוך עבירה על החוק, אפילו שהראיה היא ראיה נכונה, ואפילו שהצגתה לבית המשפט תשנה את המקרה ב-180 מעלות, בית המשפט אסור לו לקבל את אותה ראיה. דוגמה, משהו שאנחנו כולנו היום עדים, יש לנו את הפרשה של האזנות ומעקבי הסתר של משטרת ישראל, שהשתמשה בתוכנת פגסוס של חברת NSO, לאזנות שהן אזנות לא חוקיות אצל אנשים, כולל למעקבים. זה ראיות שהושגו ללא צו שופט, ראיות שהן אינן חוקיות. אם זה היה באמריקה, אז דוקטרינת פרי העץ המורעל אומרת, אתה לא יכול לקבל את הראיות האלה. תראו את ההתנגדות בין הצדק לבין הצדק המשפטי. ברמה של הצדק מדובר בראיה אמיתית, וראיה קונקרטית שהיא מה שנקרא Game Changer, משנה את המשחק. אבל לפי הצדק המשפטי,
אין לי אפשרות לבוא ולהשתמש בה. זה דוגמה אחת להתנגשות. נביא דוגמה שנייה. אחד ההבדלים הגדולים שיש לנו בין הדין הפלילי לבין הדין האזרחי, ואני אומר את זה עוד פעם בגדול, מקובל בקרב התיאורטיקנים של המשפט, שכדי ששופט יוכל להכריע בדין הפלילי שאדם אכן הוא אשם, הוא חייב ודאות של 99%. אבל בדין האזרחי, כדי להכריע שהוא חייב, הוא צריך ודאות של 51%. היה מקרה מפורסם באמריקה לפני הרבה שנים, היה שחקן פוטבול אמריקאי מפורסם בשם או-ג'יי סימפסון. או-ג'יי סימפסון נאשם שהוא רצח את אשתו. בהליך הפלילי הוא יצא זכאי. בהליך האזרחי הוא יצא חייב ונאלץ לשלם פיצויים למשפחה של אשתו. רגע, היה כאן רצח או לא היה רצח? אם היה רצח, אז איך הוא יצא זכאי במשפט הפלילי? אם לא היה רצח, אז איך הוא יצא חייב במשפט האזרחי? עוד פעם אנחנו רואים את ההתנגשות הזאת בעולם המשפט בין הצדק לבין הצדק המשפטי. וזה דברים שתורת המשפט מתמודדים איתם כל הזמן, לבוא ולראות איך אנחנו מחברים פה את ניגודי העניינים האלה. כי למעשה עולם המשפט הוא עולם שבנוי על פי חוקים אנושיים שהמחוקק או שגורמים אחרים באו וקבעו שזה הדבר הנכון. האם אנחנו באמת יכולים לקבוע מה הדבר צודק ומה הדבר נכון או לא נכון? ניתן דוגמה לעוד משהו שמופיע הרבה מאוד בתקשורת בזמנים האחרונים. המושג של נקמת דם, זה מושג של, אפשר לקרוא לזה צדק בחברות מסוימות, בעיקר כשזה בא על רקע של כבוד המשפחה. מדובר כאן במערכת שנעורה כבר מעל 1,000 שנים באותן חברות. האם אנחנו בתור בני אדם יכולים לבוא ולומר להם שמערכת החוקים שלהם איננה צודקת? אנחנו יכולים לומר להם שמערכת החוקים שלהם איננה מקובלת עלינו, כי אנחנו לא מעוניינים שזה יתנהל ככה במדינת ישראל. לומר שזה צודק או שזה לא צודק? כל הזמן אנחנו מגיעים להתנגשויות האלה, האם אני יכול לקבוע מה צודק ומה לא צודק? אם אנחנו נאמר בכלליות, בעולם המשפט יש שתי הנחות יסוד לכל המונח הזה של צדק. אחד, האדם הוא זה שקובע מה צודק ומה לא צודק. שתיים, לא תמיד החוק צודק. לפי הגישה האריסטוטלית, החוק הטבעי, אנחנו שואפים שהחוק יהיה צודק, אבל לא תמיד השאיפה הזו מתקיימת. לפי גישה הפוזיטיביסטית, זה בכלל לא צריך להיות צודק. לעומת זאת, אם אנחנו ניקח את חוקי התורה ואת עולם התורה, עולם התורה יש לו 3 הנחות יסוד לעולם המשפט שלו. היסוד הראשון הוא שמדובר כאן בחוקים שלא חוקק אותם האדם, חוקק אותם האל. הקדוש ברוך הוא חוקק את החוקים האלה, והם לא משתנים לעולם, הם קבועים. הרמב״ם מביא את זה בהקדמה למסכת סנהדרין, הוא מביא את זה בפרק י'. הרמב״ם כותב כך, אני מצטט לכם את לשונו, ויסוד התשיעי הביטול, והוא שזאת תורת משה לא תיבטל, ולא תבוא תורה מעת השם זולתה, ולא יתווסף בה, ולא יגרע ממנה, לא בכתוב ולא בפירוש. אמר לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. אז נקודה אחת שהיא כבר מהותית, מדובר כאן בחוקים אלוקיים בלתי משתנים. דבר שני, חוקי התורה הם ביטוי עליון של צדק ושל טוב. אנחנו רואים את זה בפסוקים בספר דברים בפרק ל'. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. היסוד השלישי הוא שחלק מהחוקים, ואני מדגיש רק חלק מהחוקים, יכולים גם להיות מובנים על ידי בני אדם. כי זה מה שהתורה אומרת לנו, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים אשר ישמעון את כל החוקים האלה. ואמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. אנחנו רואים כאן הבדל מהותי בין ההסתכלות של חוקי התורה לבין ההסתכלות של חוקי המשפט. בנוגע לחוקי אנוש יש לנו דיון שלם, האם זה ביטוי לצדק אבסולוטי, האם זה בכלל ביטוי לצדק או לא לצדק, דיון שעד היום מתנהל, והדיון הזה לעולם לא ייפטר, הוא לא ייגמר. לעומת זאת, אם אנחנו מדברים על חוקי התורה, חוקי התורה קובעים לנו באופן מוחלט שמדובר בחוקים נצחיים שלא משתנים, בחוקים שמעשה כפיו של הבורא ברוך הוא ולא מעשה ידיו של, האדם. ובכל מקרה שאנחנו חושבים שאנחנו לא מבינים את הצדק האלוקי, התפקיד שלנו הוא לתקן את עצמנו ולא לבוא ולומר חס וחלילה שהצדק האלוקי אינו צודק.
החזון איש בספרו אמונה וביטחון בעמודים כ"א וכ"ב, החזון איש אומר יסוד עוד יותר גדול. החזון איש אומר שההלכה היא זו שקובעת את הנורמות המוסריות ולא להפך. המוסר לעולם לא ישנה את ההלכה, והחזון איש מביא ראייה מדהימה לזה. יש גמרא במסכת בבא בתרא בדף כ"א עמוד ב'. הגמרא אומרת שם כלל: הייתה עיר, היו שם מלמדי תינוקות, היה להם פרנסה בשפע, תלמידים לכל אחד ואחד מהם. אומרת שם הגמרא שכשזה מגיע ללמדי תינוקות, אין לנו את הכלל שנקרא פסקת לחיותי. אנחנו יודעים שכאשר אדם משיג את גבול גרעהו, והוא גורם לכך שהוא יאבד את העבודה שלו באופן מוחלט, הרי שזו עילה לדיינים לבוא ולהורות לו להפסיק את מה שהוא עושה. גרעת לחיותי, אם הוא מוריד לו מהקצבה שלו, זה משהו שהוא מותר במקרים ובתנאים מסוימים. פסקת לחיותי לא. אומרת הגמרא בלמדי תינוקות, זה לא שייך. עכשיו, תראו לעצמכם את המציאות הזאת, שאנחנו נמצאים כאן בפתח תקווה, יש כאן כמה מלמדי תינוקות, כמה בתי ספר שיש להם פרנסה בשפע, באים ופותחים לנו בתי ספר חדשים, הבתי ספר האלה מתמנעים, בתי הספר הישנים מתרוקנים, צריך לפטר את כל הרבנים ואת כל הצוות. אומרת הגמרא, אין מה לעשות. בלמדי תינוקות, בגלל קינת סופרים תרבה חוכמה, אין את הכלל של פסק לחיותי. עכשיו, אם היו שואלים אותנו ברמה המוסרית, זה מוסרי? זה צודק לבוא ולהרוס את הפרנסה של מלמדי התינוקות הוותיקים? אנחנו היינו אומרים, מה פתאום? בשום פנים ואופן לא. אבל ההלכה אומר החזוני שהיא זו שקובעת את הנורמות המוסריות. אנחנו כל פעם צריכים לכוונן את עצמנו להלכה. אנחנו נביא עוד דוגמה נוספת, ואז אנחנו נשתדל לעבור כבר לנושא של המעשה. ידוע לנו שיש שבע מצוות בני נוח. בעל הטורים כותב על עשרת הדיברות, עשרת הדיברות יש בתוכם כתר אותיות, 120 אותיות, 620 אותיות, 620 אותיות הללו מייצגות את תרי"ג מצוות ועוד שבע מצוות בני נוח. ומה עם שבע מצוות בני נוח? עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ואז יש לנו עוד ארבע מצוות שסימנם זה א', ב', ג', ד'. א', עדר מן החי, בית ברכת השם, נאסר על בני נוח לבוא ולקלל בשימוש בשם השם, ג' גזל וד' דינים. בואו נתמקד במצווה האחרונה, דינים. מה המשמעות של דינים? מה? האם אנחנו בעצם באים וטוענים שגם הגויים כולם צריכים להיכנס לכל יום נוחי של משפט? והם כולם, כל הדיינים שלהם צריכים להיות בקיאים לגמרי בכל הלכות התורה? הרי מה? בשוט שלו, בסימן י' מביא בנושא הזה, הוא אומר שזה מחלוקת בין האמוראים. הרימה עצמו מכריע כדעת רבי יצחק, לפי דעתו חוקי הגויים בני נוח צריכים להתנהל אך ורק לפי חוקי התורה. זאת אומרת שדיינים שהם בני נוח צריכים להיכנס לכל לילים לחוי של משפט, ללמוד את כל תף כף זין סימנים שהשולחן ערוך מביא, עם הסמא ועם השח ועם הפתחי תשובה, ולהיות בקיאים, ורק אז הם יכולים להיות דיינים. לעומת זאת, הנציב בספרו העמק שאלה בשאילתה ב', הנציב אומר שזה לא כך. הוא אומר שהמצוות של בני נוח הן מצוות נימוסיות, והן לא בהכרח מצוות של עם ישראל. עכשיו, מה זה אומר? יש איזה משמעות גדולה למחלוקת הזאת. לפי הרמ"א, הצדק שהוא הצדק האנושי, החוקים האלוקיים של חוקי התורה, הם חוקים אוניברסליים אנושיים ששייכים לכולם, יהודים ולא יהודים כאחד. לעומת זאת, לפי דעתו של הנציב, החוק של התורה שייך אך ורק לעם ישראל. ולכן, מה שנקרא חוק פרטיקולרי. חוק מיוחד שנוגע רק למקרה מסוים ולא לכולם. שוב אנחנו רואים את ההיבט הזה על חוקי התורה. האם זה משהו אוניברסלי, פרטיקולרי? אבל מדובר כאן עוד פעם, בהיבט לגמרי שונה מתורת המשפט. בגלל שגם בשיטת הרמ"א, בשיטת הנציב, שזה חוק פרטיקולרי, הוא מחייב את כל היהודים בכל מקום שהם. חוקי מדינת ישראל לא תקפים באנגליה. דוד שלי, שעבד כאן שנים במשך עורך דין, הוא היה בריסטר, שזה מישהו שמותר לו לייצג אנשים בבית המשפט, גם בבית המשפט העליון באנגליה, כשהוא הגיע לכאן, נאלץ לעשות בחינות חדשות כדי להיכנס למשפט עורכי הדין. ממילא, חוקי מדינת ישראל לא תקפים באנגליה. חוקי אנגליה לא תקפים בצרפת. וכן הלאה. בפרשה שאנחנו קראנו עכשיו, פרשת משפטים, אנחנו מוצאים הגדרה מאוד ייחודית לתפקיד של הדיין. הגדרה שלא קיימת לגבי כמעט אף נושא תפקיד אחר, לא בתדירות הזאת. הדיין נקרא כמה פעמים בשם אלוהים. הפסוקים אומרים, על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שה, על שלמה, על כל אבדה אשר יאמר כי הוא זה,
עד האלוהים יבוא דבר שניהם. אשר ירשיעון אלוהים ישלם שניים לרב. כמה פסוקים לאחר מכן? אלוהים לא תקלל, ונשיא ועמך לא תאור. האונגלוס ורשי שם מסבירים שמה זה אלוהים, זה כינוי לדיין. בעל הטורים גם אומר שאלוהים בגימטריה זה המילים הוא דיין. הגמרא במסכת סנהדרין, בדף זין עמוד א' וזין עמוד ב', אומרת שדיין שדן דין אמת לעמיתו, הרי הוא גורם להשראת השכינה בישראל. ודיין שאינו דן דין אמת לעמיתו, גורם לסילוק השכינה בישראל. הגמרא בשבת, בדף י', אומרת שכל דיין שדן דין אמת לעמיתו, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. איך אפשר לקרוא לדיין בשם אלוהים? אנחנו משתמשים בזה בתור שם קודש, זה שם שטעון וניזה, לבוא ולכנות כך דיין. אז המהר"ל בספרו נתיבות עולם בנתיב הדין בפרק א' אומר שכמו שהדין מסור בידיו של הקדוש ברוך הוא, של אלוהים, שזה מידת הדין, הקדוש ברוך הוא נתן זאת לדייני ישראל כדי שהם ינחילו את הדין פה בעולם הזה. ולכן הם נקראים על דרך ההצלה אותו שם כמו של הקדוש ברוך הוא. הר"ן, בדרשות שלו בדרוש ה-11, מעריך מאוד על פרשת שופטים ושוטרים תיתן לך. והר"ן שם כותב שהעיסוק בדיני תורה גורם להשראת השכינה בישראל. ולכן הדיין נקרא אלוהים. הדבר הזה מופיע, גם מצאתי את זה במדרש. אני רוצה לקרוא לכם את לשון המדרש כי זה פלא פלאים, ויש לזה גם השלכות מעשיות לגבי כולם. המדרש בדברים רבה על פרשת שופטים. בפרשה ה' סימן ז' אומר כך. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, חייכם, בזכות שאתם משמרים את הדין, אני מתגבה, אני עולה מעלה. מניין? שנאמר, ויגבה אדוני צבאות במשפט. ועל ידי שאתם מגביהים אותי בדין, אף אני עושה צדקה ומשרה קדושתי ביניכם. וממשיך המדרש ואומר, ואם שמרתם את שניהם הצדקה והדין, מיד אני גואל אתכם גאולה שלמה. זאת אומרת שהעיסוק בדיני תורה גורם להשראת הקדושה בעם ישראל. הוא מה שיביא לנו בסופו של דבר את הגאולה. עכשיו, מה השלכות המעשיות של כל מה שאני אמרתי? עולם המשפט הוא עולם מאוד מאוד דינמי. הוא עולם מאוד משתנה. ההגדרה של החוק משתנה מתקופה לתקופה ומדור לדור. אני אביא שתי דוגמאות. דוגמה ראשונה זה מושג העבדות. עד שנת כמדומני 1853, היה מותר לאדם באנגליה לבוא ולהחזיק עבדים לרשותו. מושג העבדות גם באמריקה, שהיום נקראת ערש הדמוקרטיה, למרות שמבחינה היסטורית זה לא כל כך מדויק, צרפת היא ערש הדמוקרטיה יותר מאשר אמריקה, והמהפכה האמריקאית הוא בעיקר נגרמה בעקבות השלכות של המהפכה הצרפתית. גם באמריקה, מלחמת האזרחים, שחילקה ולמעשה יצרה איחוד בסופו של דבר, אחרי נתק של שנים בין מדינות הדרום לצפון, הייתה בעיקר על הסוגיה של העבדות. אחד מגדולי הנשיאים האמריקאים, אברהם לינקולן, נהרג בגלל הגישה שלו בנושא הזה. זאת אומרת שעד לפני כ-150 שנה, היה מותר לבן אדם להחזיק עבד, להתייחס אליו כאל רכוש פרטי שלו, להתייחס אליו כאל חיה, להטיל בו מומים, לענות אותו, להפריד אותו מאשתו ומילדיו, הוא היה רכוש. כמו כל בהמה. והדבר הזה רק השתנה במהלך ה-200 שנים האחרונות. אותו דבר נכון גם לגבי היחס לבעלי חיים. היום בימינו כל אחד מאיתנו שיראה מישהו שמתעלל בבעל חי חסר ישע, זה דבר שיזעזע אותו. כמובן שמבחינה דתית יש לנו איסור דאורייתא של צער בעלי חיים, אבל גם מבחינת החוק, אדם שמתעלל היום בבעל חי צפוי לעונשים הכתובים בחוק. גם זה דבר חדש. זה לא דברים שהיו קיימים לפני 200 שנה. לפני 200 שנה, במה שלי רכושי הפרטי, זכותי לעשות למה שאני רוצה. אם אני רוצה לצייר אותה, זה גם מותר לי. אנחנו רואים איך החוק כל הזמן דינמי, החוק כל הזמן משתנה. ולמושג הזה, יש לנו השלכה על מה שנקרא משולש השפיטה. משולש השפיטה הוא מורכב משלושה קודקודים. יש לנו את השופט, את המייצג המשפטי, שבתוך עולם בתי המשפט זה לרוב עורך דין, ואת המתדיין. בואו נתחיל עם המתדיין. לגבי המתדיין, אם החוק הוא לא מייצג צדק, בוודאי שלא צדק אבסולוטי, אז המשמעות היא שא', המתדיין לא חייב לומר אמת בבית המשפט. התפקיד שלו הוא לצאת עם התוצאה הטובה ביותר בשבילו. גם אם הוא ישקר בבית המשפט, אני לא מדבר כאן עכשיו על מישהו שנשבע ולגבי הנושא של שבוע שקר, גם אם הוא ישקר, הוא יציר הצהרה שהיא לא הצהרה נכונה מבחינתו. למה הוא צריך לבוא ולומר את האמת בבית המשפט? אם הוא יתפס, הוא יענש. זה הכלל הידוע בעולם המשפט. מותר לעבור עבירה, אסור להתפס. אם הוא יתפס, הוא יענש. כל עוד שהוא לא נתפס, אין לו כאן
איזשהו איסור מבחינתו מוסרי לשקר, בעיקר הוא מרגיש שעולם המשפט מוטה לרעתו. מאותה בחינה גם כן, אין לו מצווה או חיוב לבוא ולכבד את השופט מעבר לפחד של זילות הדין. כשהוא יוצא מבית המשפט אם הוא הפסיד, הוא כועס, הוא ממורמר, הוא יקלל גם את הצד השני וגם את השופט בעצמו. אין לו כאן איזושהי נורמה מוסרית שמכופה אותו לבוא ולקיים את בית הדין או את בית המשפט כאיזושהי ערכה של צדק אבסולוטי. זה נכון גם לגבי המייצג המשפטי. המייצג המשפטי, וזה דיון שקיים עוד בתורת המשפט, ישנה דוקטורינה שולמת שלמה שטוענת שתפקידו של המייצג המשפטי הוא להביא לניצחונו של הלקוח שלו. לא משנה מה המחיר. אם הוא צריך לשקר ואם הוא צריך לרמות, אין בזה איסור, זה העבודה שלו. העבודה שלו כעורך דין, אני לא אומר שזה מוסכם על כולם, אני רק אומר שזה דוקטורינה קיימת, היא להביא למצב שהלקוח שלו ינצח בכל מחיר. הוא ישתמש בכל מיני טקטיקות נלוזות לפעמים, למשוך את הדיון, להטות, לגרום לכך שטיעונים כאלה ואחרים כן יובאו או לא יובאו, כי זה התפקיד שלו. לגבי הקודקוד השלישי, השופט, השופט כשלעצמו הוא מחויב ללשון החוק, אבל לפעמים גם מותר לו לפסוק לפי צו מצפונו. הוא יכול לתת לזה פרשנות כזו ואחרת, והשופט, כל עוד שהוא בכותלי ביתו, ואף אחד לא רואה אותו, ואין איסור על החוק, לא מחויב בהכרח להתנהג בצורה מוסרית או אתית. החוק הוא לא צדק אבסולוטי. לעומת זאת, אם אנחנו נבוא וניקח את משפט התורה, שהוא כן צדק אבסולוטי, שהוא כן צדק אלוקי, כי תפקידו של הדיין הוא להביא את דבר האלוהים אל המדיינים ולייצג את המשפט האלוהי, אז גם לזה יש השלכות על שלושת קודקודי השפיטה, שזה המדיין, המייצג, השמי המשפטי והדיין. נתחיל מהמדיין. אם אנחנו נכנסים עכשיו להיכל בית הדין, שהיכל בית הדין אלוהים ניצב בעדת אל, מדובר כאן בכניסה למקום שהוא מקום מקודש. אתה לא יכול לשקר. השח בחושן משפט בסימן העיני, ממש בתחילת הלכות טוען וניתן בסעיף קטן א' כותב, שגם אם אתה רוצה לשקר כדי להגיע לתוצאה, שהתוצאה אמיתית מבחינתך, אסור לך לשקר. אתה לא יכול לשקר באולם בית הדין. זה מקום של קדושה, זה מקום של צדק אבסולוטי. צדק אבסולוטי ושקר לא מסתדרים אחד עם השני. אתה מחויב כשאתה יוצא מהדין, גם אם הדין ניתן בטעות, לקבל את זה באהבה ולדעת שזה רצון השם. יש סיפור מפורסם מאוד עם רב לוי יצחק מברדיצ'ב, זכותו תגן עלינו. הוא, כשהוא התמנה להיות הרב של ברדיצ'ב, והגיע אליו דין תורה, הדין תורה הראשון שבא אליו היה דין תורה ממש קשה. מה היה הסיפור? היה יהודי אחד, נקרא לו רובן, הוא הלך ליריד בלייפציג. ראה שם, קנה שם 400 חביות יין במחיר מוזן, רק לא היה לבוא לאחסן את זה, היה לו דברים לעשות ביריד. מה עשה אותו רובן? היה לו ידיד בשם שמעון שגר בלייפציג, הייתה לו חצר גדולה. פנה אליו ואמר לו, תגיד, אני יכול בבקשה לאחסן את חביות היין אצלך? אמר לו שמעון, כן, בטח, בשמחה. דעקה שאותו שמעון היה אדם חולני, ויומן לאחר מכן הוא נפטר. כמה ימים לאחר מכן, הגיע רובן לביתו של שמעון לאסוף את חביות היין שלו. אבל שמעון השאיר אחריו רק יתומים קטנים, ובית הדין מינה להם אפוטרופוס שידאג לעניינים שלהם. אפוטרופוס שואל את רובן, מה אתה רוצה פה? אומר לו, תראה, אני קניתי 400 חביות יין, הפקעתי אותם בבית של שמעון, הם שלי. אומר לו, אפוטרופוס, יש לך איזשהו שטר? משהו שמוכיח שהפקעת אותם? אומר לו, לא, אין לי כלום. אומר לו, אפוטרופוס, מי אמר בכלל שהפקעת אותם? אולי אתה מכרת לו אותם. אומר לו, אני אומר לך שלא מכרתי, אני אביא עדים, העדים יבואו ויעידו שאני קניתי. אומר לו, לא מעניין אותי אם אתה קנית מהיריד, אולי מכרת אותם לשמעון? אני אפוטרופוס והיתומים הכלל, הוא לא מוציאים מהיתומים שום דבר בלי ראיה. הגיע דין תורה זה רבי יצחק מברדיצ'ב. עכשיו, אותו סוחר התחיל לבכות לרב לוי יצחק. הוא אמר לו, כבוד הרב, אני קניתי, הפקעתי את זה אצלו. מה אני אעשה? כל הוני מושקע בחביות היין הללו. רב לוי יצחק הרגיש שהסוחר הזה באמת דובר אמת. הוא לא יודע מה לעשות, מה? הרי לפי ההלכה, אסור לו לפסוק ולהוציא ממון מהיתומים בלי ראיה מפורשת. בית דין הוא אביהם של יתומים. החליט רב לוי יצחק להתענות ולבכות להשם יתברך שיאיר את עיניו. בלילה הוא חלם חלום, ובחלום נאמר לו רב לוי יצחק, תפסוק את הדין בדיוק כמו שכתוב בשולחן ערוך. אפילו שלפי דעתך רובן צודק, הדין הוא שהיתומים צריכים לקבל את החביות הללו. אתה יודע למה? אנחנו נגיד לך למה. בגלגול הקודם, רובן ושמעון נפגשו שוב. הם נפגשו. ראובן, הוא היה סוחר. שמעון היה חנווני.
רובן היה קונה סחורה משימון, והוא לא שילם לו. מה שקרה זה שאחרי ששימון לא קיבל את הכסף שלו, ולא היה לו אפשרות לפרנס את ילדיו הקטנים, מרוב צער, שימון נפל למשקל ומת. עכשיו הם חזרו שוב פעם, כדי שרובן יוכל לחפר על זה. והחוויות יין עלינו, זה מה שהוא ייתן ליתומים של שימון לחפר על מה שהוא עשה בגלגול הקודם. מבחינת המתדיין, כאשר דין התורה ניתן, זה דין צדק אלוקי. זו גם הסיבה שאנחנו מצפים למתדיינים שהם יוצאים מכותלי בית הדין, לקבל את הדין באהבה ולהיות חברים ואוהבים, גם ביחס לדיין, גם ביחס למתדיין. הכבוד שצריך לכבד את הדיין הוא מצד היותו אלוהים מצד בעדתם, לא מצד פחד מזילות משפט כזו אחרת. זה נכון, ואני כבר מסיים בעוד שתי דקות, גם לגבי המייצגים המשפטיים. התפקיד שלכם בתור טוענים רבנים הוא מלאכת קודש. בתור מלאכת קודש יש מחויבויות. דבר ראשון, טוען רבני שנכנס לבית הדין לא יכול להשתמש בטקטיקות פסולות כדי לגרום ללקוח שלו לנצח. יש לצערי הרב מייצגים משפטיים שבמקרים של סכסוכי גירושים בין אישה ובעלה, אומרים לאישה ללכת ולפתוח תיקים נגד הבעל ולהגיש נגדו תביעה במשטרה, אפילו שהדברים הם דברים שקרים. אם זו מלאכת קודש, אי אפשר לעשות את זה. טוען רבני שנמצא בבית הדין לא יכול לייצג אדם שיודע בבירור שהוא לא צודק, כי במלאכת קודש אין מקום לייצג בן אדם כזה. טוען רבני שהוא עובד כמלאכת קודש, הוא כלי קודש, חייב לייצג את התורה הקדושה בכל הליכותיו, בין בבית הדין ובין בביתו. הוא צריך להיות דוגמה לאדם שעושה במלאכת הקודש. אותו דבר נכון גם לגבי דיין. הדיין הוא כלי קודש, אלוהים מצב בעדת אל. הוא צריך לקדש שם שמיים בהליכותיו, בדיברו, ביחסו, במסעו ומתנו עם בני אדם, ביחס שלו למתדיינים, ביכולת השיפוט שלו, במזג השיפוטי שלו. הוא צריך להאהיב את הדין ואת התורה. מדוע? כי מדובר כאן בהעברת דבר אלוהים אל המתדיינים. עכשיו, מה השלכה לגבי? לגבי הנושא של הטוענים הרבנים, רבותיי, את זה אני משאיר, הטוענים והטוענות הרבניות, את זה אני משאיר, לעורך דין טוען רבני צבי גבר ולהנהלת הלשכה. זה התפקיד שלו. לגבי הדיינים, אנחנו לפחות כאן בדברות מנסים לעשות את המיטב ביותר לוודא שאכן הדיינים יהיו אנשים שמביאים את דבר האלוקים אל המתדיינים, בהליכותיהם, במזגם, בעירת השמיים שלהם, ולוודא באמת שהם מודעים לגודל התפקיד שמוטל עליהם כמלאכת קודש. אלוהים ניצב בעדת אל. יהי רצון שאנחנו נזכה כולנו לקדש שם שמיים בכל הליכותינו בעבודת הקודש שבה אנחנו עוסקים, ונזכה לפי המדרש להביא את הגאולה השלמה לעם ישראל. אמן. זה הכל ברוך.